כאן היום בתורה, פרשת כי תבוא, נתחיל בפרשת ביכורים. מיד אחרי זה פרשת ביכורי מעשר. זה באמת שתי פרשיות שבהן אדם אומר איזה נוסח, כן, מקריאה מול הקדוש ברוך הוא, אבל מאוד שונה הסגנון של הדברים. פרשת מקרא ביכורים, כל הנוסח הוא של הודעה, כלומר בן אדם עכשיו מתחיל לצמח הפירות שלו, אז הוא מביא את הביכורים לפני השם, הוא מודה לקדוש ברוך הוא על זה שהוא הוציא אותנו למצרים, שנתן לנו את ארץ ישראל, שמחה. אחרי זה הפרשה השנייה של וידוי מעשר, וכאילו הוא אומר הקדוש ברוך הוא, קיימתי את כל המצוות, נתתי את המעשר ללווים ולעניים, אז גם אתה זה יותר בקשה, כן? אני קיימתי את המצוות, גם אתה שקיף רמימון קודשך מבשמיים, וברוך את המצוות את ישראל, את האדמה אשר נתת לנו, אשר למשבת על אבותינו, את הצוות חלב ודבש. שנתת לנו. האדמה שנתת לנו, ארץ צוות חלב ודבש. טוב, אז אפשר לפרש, בטח יש לזה הרבה סבירים, אבל את ההבדל שבין הביכורים למעשר, שבביכורים רק בתחילת הצמיחה, אז אין קושי כל כך לקחת את הביכורים, זה לא כרוך במאמץ, כלומר נפשי, לקחת את הביכורים ולהביא אותם להשם, רק יש לנו באמת מצווה לזכור שכל השמחה הגדולה של ההתחלה, של ההתחלה צמיחת היבול, היא קשורה לקדוש ברוך הוא, והוא זה שנתן לנו את הארץ והוציא אותנו ממצרים. אבל אחרי זה מעשר, זה כתוב, כי תחלה לעשר בשנה השלישית. מעשר זה לא רק הפרי הראשון או משהו כזה, זה בן אדם יש לו 100 טון, אז זה 10 טון צריך לתת, כן? ואחרי זה עוד 9, כלומר 10 ללווים, ואחרי זה עוד 9 לעניים, כן? בשנה השלישית. זה באמת דבר שכרוך ב... כלומר, זה יכול להיות קשה לבן אדם ככה להפריש. אז האמירה שאומרים אחרי זה היא לא, אני זוכר ומודה אותך, כי עצם זה שבן אדם מפריש את המעשר, כן, זה כבר מראה שהוא זוכר שהכל מהקדוש ברוך הוא וככה. אלא פה זה כבר תפילה ובקשה, שכמו שאנחנו עשינו מצוותך, גם אתה השקיף היום על קודשך מן השמיים. יש פרויקט המחלת ישראל. זה מעניין ש... זה יוצא שעושים את זה, כבר מה שהיה במקדש, היו עושים בסוכות, מעצרת ועד החג, ולא היו עושים בפסח, אנחנו רואים את זה בהגדה של פסח. את המקרא ביכורים, נכון? ביקורים לא היה בפסח, היה מעצרת ועד החג בשני החגים האחרים. אנחנו כן עשינו בפסח. דווקא את הוידוי מעשר, הוא תמיד בפסח, נכון? כי אז נגמר שנת המעשר. אבנר. טוב, אז באמת שנזכה גם לשמוע, כלומר, קיצור, פרשת ביכורים זה על השמחה, ואחרי זה זה על העבודה. אז שנזכה גם שקדוש ברוך הוא ייתן לנו הרבה דברים לשמוח עליהם, ונזכור את דבריו. אבל מי שנמצא פה, אז הוא בוודאי יכול לומר גם שהוא מתאמץ ומגיע לפה, וכן לתקול, ומתפלל לקדוש ברוך הוא שישקיף לימון קודשו מן השמיים, ומתפלל את המקום הזה, שיבנה בו את ביתו, ואותנו לבנות את ביתו. אנחנו עומדים בו הרבה בו עם עצמו. ג'יפ, יונדל טוסון, זה רסבלי, בטח. זה רסבלי. אני? עמוד שם. שבועיים חשם, עבד. עמוד שם. קלטו אותי, תרגיש לי משפטה שבני אגיד.